והנה הביתה תגיע עכשיו ברגל שמאל, טוב מאוד למרכז השער, 2-0. רגע, מה זה? 3-1, שער מחצי מגרש. שער מחצי מגרש. מצב סופר מסוכן, דיין מסובב פנימה! 2-1 נצרת עילית! בואו נראה אותו. מסובב פנימה! אוי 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 אוי, סטינה ג'יטה! כדור טוב מאוד לגרגץ, בא עם הפנים, הקרואטי, משאיר לגיא דיין, איזה גול! 1-1! דיין, מול עמוס, פועט, בפנים, 1-0 נצרת עילית, 1-0 מוצדק, זהו גיא דיין. יאללה, כדור מוציא ברגל שמאל, פטי פעם אחת, גורפינקל, כדור נהדר, דיין כובש! הנה השני של דיין והשני של נצרת עילית, 40 שניות. דיין רץ, בועט, פנימה! נצרת עילית 2! רגע, רגע, זה יכול להיות השלישי! 3-0! מול חסון, אז כאמור, 1-0 כרגע, עדיין לרמת השרון, אבל נצרת עילית יכולה לאזן את התוצאה בזכות כדור העונשין הזה. הנה דיין, הנה דיין! והכדור הזה בפנים, 1-1! אחת כאן בגרונדמן. גיא דיין הולך לכדור, ואחת אפס לנצרת עילית, גיא דיין. ידענו שמהדווחים האלו הוא קטלני, לא משאיר הרבה סיכוי להם. שלוש! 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 בדקה ה-16 להפועל נצרת עילית, מספר 10, גיא דיין. גיא דיין יוצא לדרך, יש לו רגל שמאל טובה. גיא דיין בועט, 1-0 נצרת עילית! דקה 13, גיא דיין, כדור עונשין מ-11 מטרים. בוחן את הנוגבה, ועכשיו ייקח את הביתה. דיין, לאט לאט, בועט, והכדור הזה בפנים! 1-0 נצרת עילית, גיא דיין. 17 דקות מפתיחת המשחק, ויש לנו שער. גיא דיין, בועט בקלילות, 1-0 הפועל נצרת עילית, 41 דקות, הפועל נצרת עילית מעוטטת, היא רוצה את ליגת העל.
אינה סופה, שנייה בלבד בהרכב של השוער הצעיר הזה. גיא דיין יוצא למרוץ והכדור בחיבורים. 1-0 לזכותה של נוף הגליל, פנדל מושלם, 300 אוהדים מקומיים כאן שמחים. רואה את ביטות חופשיות, נהדר, עכשיו הכדור יוצא לו מהרגל וזה מה שהוא עושה! 2-2, שער נהדר של גיא דיין. נהיה עם הכדור הזה של גיא דיין. צעדים קטנים של דיין, והוא כובש 1-0 לזכותה של נוף הגליל. כבש צמד בשבוע שעבר. צעדים קטנים, גיא דיין, 1-1! תקופה ארוכה שהוא לא מקבל את ההזדמנות. אותו שרון זיסו, יהיה החילוף הרביעי בשורות קטמון. בוא לריבאונד! כדור חופשי של גיא דיין לתוך הרחבה! פה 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 פה! המאסטרו של נוף הגליל! דיין, דיין בועט! איזה גול! איזה גול חברים! זה שער אדיר! עם תלבושת של פריס סן ז'רמן, יאללה איזה גול. דיברנו על הגולה של גיא דיין והגול של גיא דיין. שניה בנבדל. והנה דיין בועט, דיין בועט, דיין כובש! איזה שער נהדר של גיא דיין. גיא דיין, בשמאלית שלו. דיין, עמוס הודף, אבל הכדור נכנס. וואו, איזה מזל יש לי גיא דיין. לפי המרחק מהכדור, למרות שגיא דיין יכול להפתיע בכדור קצר, זה מה שהוא יעשה. בועט, איזה גול! גיא דיין. לאבדן, יופי של פעולה של השחקן של מכבי חיפה, דרך גיא דיין, שמחפש מרחוק. אוי, גיא דיין.